אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שאחד הדברים שרבי נחמן מברסלב שם דגש עליהם יותר מהכל, זה עניין ההתחדשות. עניין ההתחדשות זה כל פעם להתחיל לחיות מחדש, גם אם עבר מה שעבר, ונפלנו לאן שנפלנו, לקום על הרגליים ולהתחיל הכל מההתחלה. אבל מאיפה מקבלים את הכוח? אומר רבי נתן, מאיפה האדם מקבל את הכוח? אחד היסודות הגדולים ביותר לקבל את הכוח של ההתחדשות זה, שאנחנו זוכים להתקשר עם צדיקים אמיתיים, ובפרט עם רבנו, שרבנו גילה שכל העניין שלו זה הנשמות של הדור האחרון, לעזור לנו בדור שלנו. ולכן אומר רבי נתן בעלים לתרופה, שבשעה שאדם מתקשר עם הצדיק, הצדיק יכול לעלות אותו משאול תחתיות לרום כל המדרגות, כי הצדיק יודע, רבנו ידע את כל הנשמות, ונקרא את הלשון שאומר רבי נתן, שאומר, ורבנו יכול לעלות ולהרים ולחדש הנפשות שירדו מאלפים של שנה וכמה גלגולים עבר עליהם. ואני יודע ומאמין באמת שאדוננו מורנו ורבנו יודע היטב בכלליות ובפרטיות כל מה שנעשה עם הנפשות בכל דור ודור, מיום ברו אלוהים אדם על הארץ ועד הסוף האחרון, ויודע כל התיקונים של כל אחד ואת כל הגלגולים של כל אחד, וכל זה נקרא השגה קטנה אצל הצדיק. כך אומר רבי נתן בעלים לתרופה. ואומר רבי נתן, לכן ברגע שאדם זוכה להחזיק את עצמו בהתקשרות עם הצדיק, וכפשוטו להדליק נר לצדיק, להגיד הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים, בפרט עם רבנו, על ידי זה הצדיק יכול להאיר בו אור כזה גדול, לתת לו כזה כוח, ואפילו אם חס ושלום האדם נפל לשאול תחתיות ומתחתיו, הוא יכול להרים את האדם ולחדש אותו לגמרי. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.